נתי ואדוואי יקרים, זכיתם להתחתן בחודש שבט, חודש של לבלוב ופריחה, חודש של התחדשות הטבע, העצים והצומח. אם תשאלו חקלאי מה התכונות אותן צריך עבור גידול עצים, תגלו שאלו אותן תכונות אותן צריך בשביל לתחזק זוגיות מוצלחת. עבודה יומיומית, מסירות והתמדה. וכמו העץ, יש לוודא שהשורשים נטועים עמוק, כך שאף רוח לא תוכל להזיז ממקומו את הבית שהקמתם. מאחלים לכם שתצמחו יחד, שתמיד תראו את הפירות ולא את הקוצים, ושהאהבה שלכם רק תפרח. מזל טוב. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי אגפיהם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות ואסר לנו את הארוסות ואיתר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. אמן. אמא שלה קלה, תדעי לה קלה, תזרי על השמלה. העדים בבקשה. תגיד להם, אתם עדיי. שווה פרוטה, כן? קח את זה ביד ימין, בצורה כזאת, על האצבע הזאת, כן, האצבע הזאת, אצבע כך. הרי את מקודשת לשבת יהודה, משה וישראל. איזה דבר. קריאת הכתובה עדי עד נראה מכם הרבה נחת. תמיד תזכרו שהבית היהודי הוא מעין בית מקדש. מה הרעיון של החופה? למה עושים חופה? החופה מסמלת את הר סיני. בהר סיני עמדנו מתחת להם. מה הקשר? בהר סיני הבטיחו אבותינו שקבלת התורה תעבור מדור לדור, מדור לדור. והנה החתן אמר לכלה, את מקודשת לי כדת משה וישראל. אנחנו מראים לקדוש ברוך הוא שמה שהבטיחו אבותינו אנחנו מקיימים. אז יהי רצון שיושפע עליכם שבע ברכה והצלחה, שמחה ונחת, קדושה וטהרה, אמונה, אדווה, תחזקי אותו. בעזרת השם, השם יעזור שתמיד נבוא אצלכם בשמחות, אמן ואמן. שבע ברכות. בקריאת ברכה ראשונה, מכובד אלברט מריז'אן בבר, דוד של הכלה. מה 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 מה
אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. ברכה רביעית, מכובד, יונתן עובדיה. ברוך התורה נינו, תתנה חזן, אין חזן.
הקרבה. אמן. אדם, תשתה בבקשה. תן להגנה. את הכוס לשפור. לא, רגע. רגע. אני שומע, וכולנו רוצים לשמוע שהקלה רוצה להגיד כמה מילים לפני ששוברים את הכוס. תרם אני מתרגשת. יש דרך ארוכה עברנו עד שהגענו לעמוד אחד למול השני. היינו צריכים לחפש בין רחובות העיר המוסד שקרים הזו, כמו שעידן רייך ליווה אותנו בדרך לחופה. עד שמצאנו, ואכן יגענו והאמנו, והנה אנחנו כאן מקודשים, מאוהבים ומוקפים בכל מי שאנחנו אוהבים. יש! אני בהודיה גדולה על התוצאה ולא פחות על הדרך המדהימה שעברנו. עוברים ונעבור. הזוגיות איתך לימדה אותי התבוננות פנימה והסתכלות כמובן גם עליך החוצה. אתה מלמד אותי בכל יום מחדש נתינה מהי ומה זו באמת אהבה ללא תנאים, וזו זכות גדולה לעמוד פה למולך, להתקדש תחת המעטפת שלך ולהיות בהוויית אהבה. אבא שלי, זכרו לברכה, תמיד רצה שאני אתחתן, והוא קיווה ללוות אותי לחופה, והוא אכן פה איתנו, הטלית שלו פה מעלינו. אין לי ספק שהוא אוהב אותך, והוא שמח שהלב שלי בחר בך. אתה בדיוק כמו שהוא חלם. אתה דואג לי שלא יחסר לי דבר. אתה מקיף אותי בחום, אתה נותן לי ביטחון ומריף עליי אהבה. ואני רק חלנו להיות בכזאת הוויה לאורך המסע המשותף, וגם כשנכנס נעשה זאת בחמלה, וגם אם לא נסכים נעשה זאת בהסכמה, וגם אם הכביש לא יהיה חלק ויהיו בורות ויהיה משובש, אנחנו ננהג אחד בשנייה, בדיוק כמו בערב הזה בהוויית אהבה. ומשם אני ספק שנקים משפחה בריאה וזוגיות טובה. אז תודה עליך, ותודה על הרגע הזה, ותודה על כל האהבה שיש כאן. יש! שתנגע בלב לכל מי שנמצא כאן בחלל ותמלא אותנו מכאן ועד עולם. אמן! מה הרעיון של שבירת הכוס? הרעיון הוא שבית יהודי הוא מעין בית מקדש, והחתן אומר בזה שהוא שובר את הכוס, אני זוכר שהבית מקדש בירושלים עוד שבור, ובזכות השמחה הזאת שיש לימוד. אז נגיד ביחד, אם אשכחה ירושלים, תדבק, תשכח ימיני, תדבק ראשונים לחיקי, אם לא אסגרחי, אם לא אעלה את ירושלים, על ראש רבי. זה שיש לנו כאן את האמא שלך רבנית, שלא נותנת לעשות פשטות. שוטי, עליך התכוונת, לא שאת פה. אז רבותיי, בואו נשאיר שיר לפני שהוא שובר את הכוס לכבוד ירושלים. רגע, את רוצה שאתה, אני אשים לו בטר, אל תדאג. ירושלים, ירושלים.